سلام يا ام، اخو مسك ما خدناش شفنا اول ما خدنا صحيح مو خدناش بكون يكنس نحن نتخيل في تمتيرو هذا مود مغنيف سنت اني اسيم شني كنس اوكي اني خناس نوفي استاكلوا على مود شلانو اوكي עכשיו אני אכנס, נגיד לכם שאני אכנס וכאן הגעתי תסתכלו על המוד שלנו אני בלתי מנוסח תסתכלו איזה מהיר אני חוצב רואים כמה מהר אני חוצב כי אני הולך להתארך את הדברים האלה לעלות לאיפה שהוא אנחנו רוצים לעלות לכאן למעלה וואו חצבתי את זה מדי מה לשבור מה? שכחתי להגיד לכם איך לא שמנו לב זה גם לא יכול להישבר הדברים שלנו ופה ניקח את הבלים ועל לכאן מעלה עוד חתולה מיום 2 היא משחקת עוד מוד שלנו מזויק לא מוד אמיתי מוד שאנחנו היא בודקת אם אולי נכין לכם סרטון עליו ועכשיו תסתכלו זה הוגה בוגה בוגה חוסק מקציות טם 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 אלה יעלו למעלה עכשיו כאן גודזור האל ככה קוראים לחרף לנו יש את זה בואו ניקח קצת כדורי שלג וואו סליחה לא הכי טוב אני לא הכי טוב בלהשתמש בדברים האלה סליחה מצער פשוט הבנתי איך לוקחים רק ללחוץ עם הדבר הזה כי הוא כל כך טוב אתם מבינים כל כך טוב אז הם פשוט לוחצים נשבע לכם אני פשוט לוחץ וזה פשוט קורה בום בום אני פשוט לוחץ וזה נשבע אוקיי אנחנו אם אתם שואלים למה יש לי צה אז אנחנו כבר ניצחנו את האנד לדרגון ואנחנו מנסים לעשות סתם אבל בואו נלך להדגים את החרב אוקיי, קודם, יהיה לנו גם זמן להכין מדרגות לפה. או, יש לנו אדמה. נכון, או. כן, רגע. חברים, אחותי אותה. הנה חברים, חכו, אני שנייה לא אשחק. אני חזרתי ו... מה שאתם רואים? יש לנו כאן הרבה אדמה אנחנו מכינים אוי לא חסר לנו אוכל טוב לא נורא אני בלתי מנוצח אני לא יכול למות אתה באמת פום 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 ועוד שנייה הגענו אוקיי יאללה הגענו למעלה כאן עכשיו בואו נלך להדגים
את אחר ומשהו. הנה אתם רואים, נדגים עליה. לא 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 לא, אוי לא, חייבים לאכול. אוקיי, יש לנו אוכל מטוטעים, נאכל עוד קצת ואני אצא לדרך. רק שתדעו, אנחנו צריכים חיצים, בשלח אלינו חיצים, צריכים חיצים. ועכשיו אנחנו צריכים חיצים, לא יודע איך נכין חיצים. אוקיי, יאללה בואו נעבור פה. סליחה, כולם יודעים שאני מלך. בום, סתכלו כמה דברים קיבלנו מפרה אחת. סתכלו כמה סטייקים. בואו נחזור למגדל. כנראה שנצטרך לסיים להיום חברים, ונתראה בסרטון הבא.